אם מדד העוני הרב ממדי לשנת 2018, יש בישראל 2,345,000 נפשות שחיות בעוני, סך הכל 533,000 משפחות, יותר מחצי מיליון משפחות, שבהן חיים 1,041,000 ילדים. יותר ממיליון ילדים חיים בעוני על פי המדד הרב ממדי, שאנחנו מדברים על יותר מ-200,000 ילדים, בהשוואה לדוח של המוסד לביטוח לאומי, ויותר מחצי מיליון נפשות. אחת המטרות של ארגון לתת זה לפעול לצמצום העוני, ואנחנו עושים את זה בין היתר על ידי סיוע לאוכלוסיות במצוקה מצד אחד, אבל גם על ידי סינגור, ובמטרה להוביל שינוי בסדר העדיפויות הלאומי. דוח העוני האלטרנטיבי מהווה מבחינתנו כלי כדי ליצור שיח בציבור הרחב, וגם להשפיע על מקבלי ההחלטות, לשנות את סדר העדיפויות, מכיוון שאנחנו מאמינים שעוני זה לא גזירת גורל, זה עניין של מדיניות. הדרך של המדינה למדוד עוני היא על ידי נוסחה סטטיסטית שמגדירה מהו השכר שחצי מהאוכלוסייה מסתכרת למעלה ממנו וחצי מתחת. היא לוקחת 50% מהמספר הזה, ועל ידי זה מסרטטת את קו העוני, שהוא למעשה משהו וירטואלי שמתבסס על הכנסה בלבד. במדד העוני הרב-ממדי שאנחנו עושים בלתת, אנחנו למעשה בודקים מה מידת המחסור של אנשים ביחס לחמישה נושאים שמהווים את הצרכים החיוניים לקיום בכבוד, שזה דיור, בריאות, התמודדות עם יוקר המחיה, אי ביטחון תזונתי והשכלה. תופעת העוני היא רב-ממדית. העוני מורכב מקשיים של אנשים בתחומים רבים של החיים, ולכן אי אפשר למדוד עוני רק על ידי פרמטר של הכנסה. אנחנו כן רואים בשינוי הזה, בשנים האחרונות, גם לגבי יכולת המדידה, וגם באמצעות הוועדה למלחמה בעוני שקמה, ובין היתר ימצא גם את האמירות שלנו לגבי איך צריך להתמודד עם עוני, איך צריך לטפל בו, ואיך צריך לשים יעדים כדי שגם יהיה אפשר לפתור אותם. אנחנו רואים באופן מובהק שקו העוני לא משקף את כמות האנשים שדה פקטו חיים בעוני ובמצוקה, מכיוון שעל ידי בדיקת המחסור במדד הרב-ממדי, אנחנו רואים שיש למעלה מחצי מיליון נפשות נוספות שנלכדות על ידי המדד, שזה אומר שעל פי האינדיקטורים שאנחנו תיקפנו אותם על ידי מומחים, הם חיים בעוני. אבל מבחינת הפרמטר של ההכנסה, הם יכולים להיות ב-100 שקלים, ב-200 שקלים, יותר מקו העוני, ולכן הקו הזה שמגדיר מהו 50% מההכנסה החציונית, לא מכליל אותם כעניים על פי המדינה, אבל על פי המדד שאנחנו פיתחנו, הם עניים בהחלט. דרושה פה הסתכלות סינרגטית, דרושה איזושהי רשות, או במשרד ראש הממשלה שיתכלל את המאמצים, מכיוון שהעוני קשור למשרד הרווחה ולמשרד החינוך, למשרד הפנים, נגב גליל, שוויון. יש הרבה מאוד משרדים ממשלתיים שעושים גם פעולות, אבל אף אחד לא מודד את הפעולות האלה, אף אחד לא מציב יד, וגם אף אחד לא מתכלל את הדברים כדי שהפעולות תהיינה אפקטיביות, וכדי שבאמת יהיה אפשר להסתכל איך מצמצמים את שיעורי העוני, ולא רק איך מטפלים באוכלוסייה כזאת או אחרת. תדמיינו שאתם הולכים ברחוב, רואים שוב את חסר הבית, מקבץ נדבות, ומשהו צובט לכם בלב. אתם מחליטים לקנות לו פלאפל בדוכן ליד. באותו רגע שנתתם לו את הפלאפל, בלי להיות מודעים לכך, אתם חשופים לתביעת נזיקין, במידה ויקרה לו משהו בעקבות ארוחה שסידרתם לו. מה אתם עושים מהאוכל שנשאר? אנחנו זורקים. אתם זורקים. זה מבחינה משפטית אתם זורקים, או שבגלל שפשוט אין את האמצעים? לא, זורקים. אנחנו זורקים. אוכל שנשאר. יש אוכל טוב, ובטח בוודאי קשיר למאכל, שפשוט נזרק לפח. כשבחנו למה הסיבות, ראינו שהסיבה היא לאו דווקא שינוע, או הרצון לזרוק את זה, או הקלות להשמיד את זה. הבעיה הגדולה הייתה הנושא הביטוחי. היו לא מעט ארגונים שאמרו לנו, חבר'ה, אין שום רגולציה, אין שום חוק שמכסה את הפעילות, מה יקרה אם יתבעו אותי? ארגון לקט ישראל עומד מאחורי החוק החדש שעבר באוקטובר בכנסת. חוק עידוד והצלת מזון. החוק לעידוד והצלת מזון זה בעצם התחיל, במאבק התחיל לפני 10 שנים עם הפורום לביטחון תזונתי. החוק הזה מדבר על זה שהוא פותר את כל שרשרת המזון, מתורם המזון ועד המתנדב אפילו שמביא את המזון בקצה לאותו נזקק, פותר אותה מאחריות פלילית ואזרחית, כל עוד נשארו כללי בטיחות מזון. אני מקווה שבאמת יהיו יותר תרומות, כי יותר מלונות, יותר מקומות שיש בהם כמויות משמעותיות של מזון, יראו את זה כאופציה ממשית לתרום את המזון הזה ולא לזרוק אותו. דקה לפני
האוכל שווה 140 שקל, ודקה אחרי חצות כבר לא שווה כלום. אז במקום הקטע הזה שהוא לא שווה כלום, לזרוק אותו לפח, אנחנו אוספים את המזון ובעצם מעבירים אותו לנזקקים. ישראל זורקים מדי שנה כ-2.5 מיליון טון מזון. מחצית מהמזון האבוד, כ-1.3 מיליון טון, ששווים 8 מיליון שקלים, הוא מזון בר הצלה, הראוי למאכל. אני חושב שעשינו דבר, באמת קינתה את זה חברת הכנסת בן ארי היסטורי, אני אומר אפילו מהפכני, והצטרפנו למדינות מתוקנות אחרות לא רבות שיש להן מנגנון כזה של הצלת מזון. חוק עידוד תרומות מזון אמור לעשות מהפכה. החוק נועד להגן על כל המרכיבים בשרשרת תרומות המזון. זהו רגע חשוב מבחינה חקיקתית, אבל מושלם הוא לא. הוא לא נותן פתרונות או תקציבים מדינתיים לשינוע והחסון של אותו מזון. לזה לא מתייחס, ולא נותן אפילו שקל. זה לא מספק, כיוון שזה רק עידוד למי שתורם מזון. בנוסף לכך, החוק הזה פחות רחב ממה שהוצע בהתחלה שתהיה, והחוק הזה בעצם בא כדי לעודד ולהוקיר את מי שתורם מזון, יותר מאשר לעשות שינוי בחקיקה, כי אין שם שינוי מבחינת דיני הנזיקין. ידוע שארגונים גדולים במשק, כמו רשתות מזון, בסיסי צבא ומלונות, תורמים מזון כבר שנים גם בלי החוק. חלק גדול מהמלונות שלנו פעיל בקטע הזה ומפריש מדי יום ומדי שבוע ומדי חודש כמובן כמויות עצומות של מזון. חברה מסודרת כשלנו יש לה סוגים שונים של ביטוחים שמבטחת את עצמה. אנחנו שגם במקרה הזה במידה ויהיה איזה שהן תקלות אז אנחנו נהיה מבוטחים. אני חושב שההשפעה פה על ארגונים גדולים היא פחותה, מכיוון שארגונים גדולים זה ה-cost of doing business שלהם, הם יודעים שיתבעו אותם כך או אחרת לפעמים, אז הם לא מתרגשים מזה. אני חושב שארגוני מזון בינוניים, קטנים, שיש להם המון מה לתרום מבחינת מזון, זה יותר ישפיע עליהם. זה משהו שאנחנו עושים המון שנים. מגיע אלינו צוות שלא מפחד מזה, כי יש דברים שאני לא נותן. תרמתם כבר לפני החוק הזה. הרבה לפני החוק. אנחנו תורמים בלי שום קשר. אוכל לנזקקים וכסף ובחג מנות וכל מיני דברים כאלה. במהלך הכנת הכתבה לא מצאנו מסעדה או ארגון שאמרו ששנו את אופי התרומות שלהם בעקבות החוק. מה שחשוב זה מה שעומד מאחורי החוק. כי באמצעותו המדינה מסירה עוד יותר מאחריותה את הטיפול שלה באנשים רעבים בישראל. היא ממשיכה ליצור הקלות על תורמים במקום לדאוג בעצמה ולתקצב ארוחות לנזקקים, שאגב הגיעו למקום שהם הגיעו אליו בגלל מדיניות ניאו-ליברלית קפיטליסטית ושנים של הפרטה. המדינה צריכה לקטול אחריות בכל המישורים. זה למשל מקום שהמדינה הייתה יכולה להיכנס ולהעניק סכומים, שעל כל שקל שהם נותנים יש הרבה מאוד תמורה. אז המדינה לא לוקחת מספיק אחריות לפתור את הבעיה או לפחות להתמודד בצורה משמעותית, כי מדינת ישראל זו מדינה שכשליש מהילדים בה רעבים. אני בהחלט חושב שצריך לבנות מנגנונים מעבר ללקט ישראל שעושה עבודה מדהימה, אבל היא לא יכולה בוודאי לשנע מיליון טון בשנה. כן, אם המדינה תצטרך להכניס יד לכיס כדי לדאוג להציל מזון, לתרום לסביבה וגם לדאוג שלא יהיו רעבים בישראל, שתכניס טיפת היד לכיס. אני בטוח שבשינוי שדרי עדיפויות קטן היא תמצא את הכסף, וכחבר כנסת אני אומר לך, יש כסף. זה אסור שזה יחליף את האוכל שבא באמצעות המדינה. כולנו תורמים המון למס הכנסה, כולנו תורמים המון לביטוח לאומי. המדינה צריכה לדאוג שלא יהיו אנשים רעבים ולא לסמוך על זה שעכשיו אנשים יתרמו. משפחות הרועים הבדואיות מחאן אל-אחמר הפכו לסמל בינלאומי. הם פליטים ממלחמת 48, גורשו על ידי ישראל ויושבו על ידה במקומם הנוכחי בשנות ה-50. משסירבו הרשויות לחבר את הכפר לתשתיות חשמל, מים וכדומה, הם בנו מבנים והתקינו פאנלים סולריים לייצור חשמל עצמי. כתגובה לכך, הוציאה נגדם המדינה צווי הריסה שתיגעו אותם כפולשים ועברייני בנייה. בימים אלו מרחפת מעל ראשם סכנת הגירוש שנית. נולדתי כאן והתחתנתי כאן וחתנתי את הפנים שלי גם כאן. ויש לי פנות שיש לי ילדים שלומדים בבית ספר הזאת. אם הורסים את הבית ספר הזאת, לאן? למה השכן שלי קילומטר יש לו, ביישוב שלו יש לו בית ספר, והילד שלו הולך 100 מטר מהבית לבית ספר, ואני הולכים לבית ספר כאן, למה?
זה שאלה, למה תראה מספיף, כל מספיף יש כאן מהקף של המתח הגבוה שלו יורד לבקהל הערבים ומהסד הזאת שיורד לבקהל של השופים הישראלים ואני פניהם לא נותנים להם חשמל אני גר כאן, ההורים שלי גרים מהם לפני כיבוש, לפני 67 אז אחרי זה שיתחיל כפר אדומים, לבנות כפר אדומים, אחרי זה כל הבלגן עכשיו צריכים, יצא מבית משפט, פסק דין מבית משפט לרוס את הכפר שלי אז ביקשנו כמה פעמים אושרים, לצית את האושרים לעשות בנייה מסודרת אבל השופטים לא פתחו את אפילו עתיק כזאת בכלל אבל אחרי כמה ימים נתנו לשוף שכן שלנו לבנות 92 יחידות זה, מה זה זה? זה הפרות מאוד קשות של זכויות אדם, שאני חייב לומר שגם בג"ץ משתתף בהם, כי בג"ץ מעולם לא היה מוכן לתת איזו הצהרה שיש להם זכויות כאלה ואחרות. יש פה מאות ילדים שנמצאים בחרדה, בפחד, בלחץ, כל יום, כי העתיד שלהם של מחר לא ידוע. מצב קשה, מאוד. היינו פה כמה פעמים במהלך החודשים האחרונים בהם אפילו המצב מאוד עשויים הכל פה הרבה יותר מוזנח, הרבה יותר עצוב, הרבה יותר ברור שהחודשים האלה ממשיכים להשפיע והאלטרנטיבה שלהם בעצם כרגע זה לעבור לגור בתוך נזבלה שהיא בשטחים שאפילו לא בדיוק שלהם אלא שהפקיעו אותם ממישהו אחר השיטה של מדינת ישראל לנסות להוציא את האוכלוסיות שגרות בשטח C, וזה בעצם התחיל עוד לפני הסכם אוסלו, לפני שהיו שטחי A, B ו-C, המדינה לא מאפשרת להם לקבל היתרי בנייה. זאת אומרת, זה מין catch-22, מלכודת כזאת, שבה עם הזמן לגרום לזה שהאוכלוסיות האלה יעזבו. המדינה הציעה לתושבים לעבור לשכונה צפופה באבודיס, הסמוכה למזבלה, מה שיגרום לאיבוד פרנסה ושטחי מרעה. כמו כן, השטח האמור שייך לקהילה אחרת המתנגדת לכך. הממשלה עכשיו כאילו מתנהגת עם הבדואים כמו ילד בקטנה. אמא שלו מחליטה מה הוא לובש, מה הוא הזין עליי מזה זאת. אז אמרנו, זה לא מתאים לבדואים. אבל גלום שמו, עכשיו בלחץ את הבעל, לוקח אותי לשם, אני לא זז לשם. תבוא את הרוס, אני נשאר כאן. And we are here to support the Khan al-Ahmar people, Arab al-Jahaliya, to make them stronger, to make them more resilient about the situation that they live here. Mm-hmm. And we do some activity for the children to make them like maybe some relaxed. Mm-hmm. Somehow and to make their emotion free and feel free because you know they're under the pressure and from the Israeli occupation always here and we are here to support them בית הספר נבנה בשנת 2009 מבוץ ומצמיגים במו ידיהם של בני הכפר הוא אפשר לראשונה לכ-80 בנות שבט הג'אלין ללמוד עתירות להריסה הוגשו לבית המשפט מיד עם בנייתו, ומאז הילדים, המורות וההורים יודעים היטב שכל יום יכול להיות האחרון. חאן אל-אחמר, זה באמת סמל, קודם כל, למה הכיבוש הישראלי עושה, כי אין שום סיבה שהאנשים שנמצאים שם לא יגורו שם. האוכלוסייה הבדואית בכלל, ובחאן אל-אחמר כרגע במיוחד, נמצאת בין הפטיש לסדן, בין הכיבוש הישראלי ובין הרשות הפלסטינית שעושה בהם שימוש פוליטי ולא מעניין אותם כלל זכויות האדם שלהם. חלק מהכפר אדומים שפעו לי כאן, תומכים בקהילה שתנשאר שכונה מכפר אדומים, אבל הצד ימיני הוא לא רוצה בכלל. הם אנשים טובים, אבל הם לא הרבה, זה בגלל אין להם כל כך כוח. יש מלא, הייתי בכל העולם, הייתי באנגליה, הייתי באמריקה, הייתי בכל מקומות, ראיתי אנשים עובדים ביחד, יהודים ומוסלמים ביחד, ראיתי כל העולם. (אז)
אחרי שידעתי שזה בידי השופט סולברג פחות או יותר, כי שתי השופטות האחרות לא כל כך התערבו, אז הבנתי איפה אנחנו עומדים. והוא באמת נתן פסק דין מאוד מאוד מכוער, יותר ממה שנתקלתי בעבר, ונתקלתי בזה שהוא בעצם אמר, אנחנו פה דנים לא בשאלה של איך יגורו הבדואים, מה יקרה איתם, איפה הם ילמדו, אלא בשאלה, השאלה היחידה שעומדת על הפרק, האם יש למבנים היתר או אין להם היתר. ואם אין להם היתר, צריך להרוס. בית המשפט הישראלי אמנם אישר את החלטת הממשלה להרוס את הכפר, אך ההריסה, נכון לעכשיו, נמנעה בשל לחץ בינלאומי. אם ישראל תהרוס בפועל, אז יכול להיות שיהיו סנקציות, לפחות דובר על זה באירלנד, אני חושב. הגיע לאיום לא מרומז של התובעת בהאג, שאם תהיה פה הריסה, אז זה מעשה של פשע מלחמה. כך שבעצם סולברג שירת מאוד יפה את האינטרסים הפוליטיים של הרשות הפלסטינית. במקום בו קשה למאבק המשפטי, הצליחו להתעתה תושבי חאן אל אחמר בתמיכה של פעילים מכל העולם. Okay, when we talk about the South Hebron Hills area, we are talking about Palestinian villages that are spreaded in the South Hebron Hills area, and this area is extended down and down until the green line. All the Palestinians, they are living in small villages like the village of Sarura. Mostly they live in caves and tents, without any services, without, you know, water running, electricity, roads, health services. And since the Israeli occupation of the 67 until this moment, the Israeli occupation authority working hard just to make the life of the Palestinians harder and harder to push them to leave. First, they divided this area for two different parts. One part is declared as a firing zone area and they named it 19th. And the other part is targeted by confiscating the Palestinian land and establishing the settlements. Almost every week we have like demolition somewhere like in the area. The sheep, they are grazing their sheep and they might like enter a closed military area or in a place, and this is like an excuse for them to being arrested. يتخيلوا بشنات 2000 بيروت تكون אנשים مخربت خروبه مخربت ضروره من المفجره من كل يزور شلا مسافر يطا اريم شل دروم شل خبرون. עשו פינוי לשש חודשים, שאמרו זה שטח צבאי. ב-2000 היית בגיל 35, אבל 35 שנה אני לא ראיתי אף פעם הצבא לא מתאמנת בתוך שטח פלסטינאים. התחיל לעשות חוות מעון, התחילו לבנות אביגי, לבנות מספר העיר. עשו איזה עשר מתנחלות. איך אתה אמרת זה? שטח אש ואתה מתחיל לשים יהודים חדשים או מתנחלות חדשות. The goal of all these agricultural settlers, violence, everything was like completely clear that pushing us forcefully to respond in a violent way, why they need like kind of excuses there to be easy for them to implement their strategy or policy of eviction. Since that time, you know, we started like in this way, the non-violent joint struggle. I mean, having Israel, the internationals, Palestinians all together, you know, and fighting the occupation. You can imagine, like, without any services, you know, aggressive rule, settlers violence, you know, so no stability at all. But, you know, the Palestinians, they are creating life among all these injustices. Now we reach, like, the point of Sumud. The idea of Sumud is how to encourage those people who already left to come back to their, you know, caves, to their land, and to restart again their life. The plan is first to show to everyone the effectiveness of the non-violent joint struggle, okay? And to tell everyone, our struggle with the occupation, it's not like religious struggle. We are all Muslims, Christians, Jew, we are all together, you know, we are fighting for the injustice, okay, and we are fighting just to put an end for the occupation. So we decided like to do it, I mean to come down to the village
and to start like rehabilitating the caves and you know to plant the trees and so on. Now we are using like this place until we encourage the people to come back, and then the plan is how to rehabilitate most of the caves here and to help the people and to get them to come back, and to coordinate also and to work with the owners of the land. We see like the willing for them to come back, but you know they had a very bad experience, and you know really we can't like blame them. They care for like their kids, their families and so on. They were like 3 times like the Israeli army raid the camp and you know destroy things, you know, even use like a violence against the volunteers here and destroying and you know confiscating the things of the camp, even like the mattresses and the generator, all the things like for doing living here, you know, they confiscated. Last week, you know, they arrested like one of the activists, and you know they put him in jail like for 3 days. There was not like clear charge for him, so they released him until after we pay like the fine for him. And also they arrested another child, my son also, he's 13. They can use any military excuses, you know, just to arrest, you know, and to do all these things, you know. They can like enter like the caves, destroy, to do whatever, you know. But you know, we never give up, and we are continuing here in Sumud. רובוטים שבונים בתים, בשר שגדל במעבדה, הטכנולוגיה מהעתיד כבר כאן. ובכנס של עמותת לתת אומרים שהיא לא רק מגניבה, אלא גם יכולה לסייע במאבק בעוני. אז הנה 3 פיתוחים טכנולוגיים חדשניים מהכנס שנותנים מענה ל3 בעיות. בעיה מספר 1. מנה יומית של חלבונים נחוצה לכולנו, אך היא נהדרת מהתפריט של מיליוני אנשים בעולם מסיבות כלכליות. והפתרון? מלבד תזונה מהצומח, בשר שגדל במעבדה. הסטארט-אפ שלנו מחפש לייצר בשר בדרך ייצור שונה, זאת אומרת אנחנו לא מחפשים לייצר איזשהו תחליף צמחי, אלא לייצר את אותו מוצר בשרי בדיוק, רק בדרך אחרת. ככה זה עובד. לוקחים כמה תאים בודדים מתרנגולת, מבלי לפגוע לה, ובמעבדה משכפלים אותם עד ליצירת רקמת בשר זהה ואף נקייה יותר מזו שהייתם קונים בסופר. כן, בשר אמיתי בלי בזבוז אנרגיה, פליטת גזים רעילים, פגיעה בחיות או בכדור הארץ. ובנוסף לכל מסתבר שהוא גם יסייע במאבק באי ביטחון תזונתי. ב-2013 לייצר המבורגר כזה עלה כ$300,000, אבל ב-2017 לייצר המבורגר כזה עולה כ$11, והמחירים רק ממשיכים לרדת, בעוד שהמחירים של בשר קונבנציונלי ממשיכים לעלות. זאת אומרת, אנחנו צופים שבהחלט בעתיד הקרוב אנחנו נראה מוצרים של בשר נקי, שיהיו הרבה יותר זולים והרבה יותר כלכליים, ויאפשרו גם למשפחות שמתקשות כלכלית להכיל את בני הבית בתזונה בשרית נאותה. בעיה מספר 2. 1.6 מיליארד אנשים ברחבי העולם גרים בבתים שאינם ראויים למגורי אדם. והפתרון? למעלה רואים פה רובוט מדפסת תלת מימד. המכונה הזאת מדפיסה מבנה של 100 מטר מרובע ב-8 שעות. למטה, דחפור בלי נהג. חומרים חדשים שהם קשים כמו פלדה, קלים כמו נוצה. זה אמיתי. זו לא הדמיה. בטון שיודע להחלים בכוחות עצמו. כלומר, גם אם בנינו עם ליקויים, לפחות שהבניין יתקן את עצמו. בסקייליין רובוטיקס טוענים שכבר מאות שנים לא היה חידוש בתחום הבנייה. אנו משתמשים באותם חומרים ובאותן שיטות מיושנות. פריצת הדרך בתחום, לטענתם, תהיה לייתר את המעורבות האנושית ולהחליפה ברובוטים. עד שלא נגיע למקום מתועס, אנחנו לא נמנע את הליקויים ולא נצליח להפחית את עלויות הבנייה. אז בעתיד המאוד קרוב, אני מקווה, מחשבים יתכננו ומכונות יבנו והבינה המלאכותית תפקח ותוודא שלנו יש מקום הולם לגור. חשוב לזכור שפיתוח כזה יפגע בעובדים שיאבדו את עבודתם לטובת הרובוטים. אבל ירון אומר, אני לא חושב שבני אדם צריכים לעשות עבודות מסוכנות, בטח שבטח כשיש מכונות שיכולות לעשות את זה עבורם. בעיה מספר 3. פליטים ומאגרי עבודה נוהגים לשלוח כסף למשפחות שהותירו מאחור, אבל בדרך נלקחות מהן עמלות תיווך גבוהות. והפתרון?
רשת כלכלית חדשה. אנחנו נראה עשרות אפליקציות שיכנסו לנו לתוך הכיס וישנו לנו את ההתנהגות הצרכנית ויביאו אותנו למקום פיננסי חזק יותר. כיום לבנקים יש מונופול על הרשת הכלכלית העולמית. כל העברה כספית נעשית דרכם וכרוכה בדמי תיווך גבוהים. ב-Rewire מפתחים אפליקציה שתשנה את זה ותאפשר לנו לבצע העברות כספיות בלי תיווך הבנקים. על הביטקוין שמעתם? מצוין, בואו נשים אותו בצד רגע ונדבר על הטכנולוגיה שמשמישה את הביטקוין, הבלוקצ'יין. ההבדל בין בלוקצ'יין לבין הבנקים המרכזיים, שמצד שמאל אנחנו רואים מערכת ריכוזית. כל אישור עובר דרך מישהו אחד, בין אם זה כולנו כלקוחות דרך בנק אחד, או כל הבנקים מול הבנק המרכזי. ומצד ימין, רשת מבוזרת. כל אחד מהחברים בה יכול לעשות אינטראקציות אחד עם השני. המשמעות, פחות מתווכים בדרך. וכשיש פחות מתווכים בדרך, העלויות יורדות. הטכנולוגיה הזאת קיימת כבר בקניה ובאוגנדה. שם שני אנשים יכולים לשלוח ולקבל כסף דרך הטלפון הנייד ישירות זה אל זה, בלי מעורבות הבנקים. אז מה אתם אומרים? יש סיכוי שהטכנולוגיה הזאת תפחית את העוני? מה שבטוח הוא שכל עוד ואנחנו חיים במציאות קפיטליסטית, שמאפשרת לאחוז אחד מהאנשים לרכז בידם את רוב ההון, גם טכנולוגיה מתקדמת תתקשה להוביל לשינוי.